לתלמידים הנהדרים של הישיבה התיכונית בצפת. טוב, אנחנו מבינים שיש התרגשות רבה, עצומה בצפת, ישיבה תיכונית, הם מתכננים ומתארגנים להכתרה. כיתה י"ב, ישיבה תיכונית צפת, אתם עושים השנה פעם ראשונה הכתרה, כידוע, הכל הולך אחר הראש. אני מאמין בכם, אוהב אתכם, בטוח שתהיה לכם אחלה הכתרה, אחלה שמחת פורים אמיתית של תורה, של קדושה, של יראת שמיים. תסמנו את הדרך לבאים אחריכם, פורים שמח ובהצלחה. מה קורה, ישיבה תיכונית בצפת, מה העניינים? כאן יוסי פנסו, הבנתי שאתם עושים מופע הכתרה שקורה בי"ב באדר ב' בבית יגאל אלון, אז חשוב לי שתגיעו להכתרה שבה יכתירו את המוכתר, ואז אתם תדעו מיהו המוכתר שהוכתר בהכתרה, כי אם אתם לא תגיעו להכתרה, אתם לא תדעו מיהו המוכתר שהוכתר בהכתרה, כן? אז תגיעו להכתרה, תכתירו את המוכתר, ואתם תדעו מיהו המוכתר. לא כמו המוכתר של שנה שעברה, שהוא בעיניי היה מוכתר מיותר, כן, אבל לא חשוב שמות, לא ניכנס לזה. תגיעו להכתרה, תכתירו את המוכתר, שיהיה לכם מוכתר שהכתרתם אותו, כי אל תכתירו מוכתר שלא התכוונתם להכתיר אותו. אז תגיעו, תכתירו, תצליחו, שיהיה לכם פורים שמח, אוהב אתכם יוסי פנסו, ואל תשכחו להכתיר מוכתר טוב. עיר הקודש צפת, כולם מתכוננים להכתרה הענקית שתהיה בישיבה התיכונית בצפת, בהצלחה ענקית. שרב פורים יצליח לקדש שם שמיים ברבים, השם עמכם ופורים שמח. אבל העיקר סיפור שמלמד שיש הרבה אנשים גם טובים וגם רעים. שלום לחבר'ה בישיבה התיכונית בצפת, מדבר נפתלי בנט, שר החינוך. אני מאחל לכם המון הצלחה בהכתרה ואל תעשו בושות. יאללה, אוהב אתכם מאוד. מה מתרחש? אנשים, כאן פלד עבור ואני כאן לייצג את הישיבה התיכונית בצפת ולהזמין את כולם להכתרה שהולכת להיות בי"ב באדר ב' בבית יגאל אלון, מלא ביתים, כולם לייצג, להגיע להכתרה הולך להיות שמח. בהצלחה לשכבה י"ב בישיבה התיכונית בצפת לקראת ההכתרה, שיהיה לכם פורים שמח. שמלווים את ההיסטוריה היהודית וכל אדם נברא בצלם. רוצה לאחל המון בהצלחה ולהזמין את כולם להכתרה של כיתה י"ב מהישיבה התיכונית בצפת שתארך בי"ב באדר ב' בבית יגאל אלון. וצריך לתת לכל אחד את מקומו תוך דאגה חשובה לעמנו ומולדתנו. אבל האמת היא, זה פחות חשוב עכשיו, בחירות, כל הדברים האלה. יש דבר הרבה יותר חשוב. יש הכתרה בבית יגאל אלון, יש שם מהמם מדהים, תבואו. אז לכן נאמר על מרדכי היהודי הרצוי לרוב אחיו. לכל תלמידי הישיבה התיכונית בצפת, אני רוצה להזמין אתכם בי"ב באדר לבית יגאל אלון לחגוג את ההכתרה. אני מאחל לכם המון בהצלחה, חג פורים שמח, תהנו, תשמחו ותצליחו. של הישיבה התיכונית בצפת, שיהיה לכם הרבה הצלחה בהכתרה בבית יגאל אלון, תעשו הרבה כיף, הרבה רעש והרבה דברים טובים. לא לכל אחד, לרוב אחיו. היי, אני רוצה להזמין אתכם להכתרה בבית באדר ביגאל אלון בצפת. אני מאחל לכם המון הצלחה, בריאות ואושר. ישיבה תיכונית של צפת, שיהיה לכם בהצלחה בהכתרה ופורים חשמל. הנה שמות יפות שלי. תהנו בהכתרה, תאהבו בהכתרה, תצחקו בהכתרה, תריבו בהכתרה, תשלימו בהכתרה, תקללו בהכתרה, אבל העיקר שתברכו גם בהכתרה. זה הגיוני מה שאמרתי? לא משנה. פורים שמח, אוהב אתכם. וזה הדבר החשוב אצלנו, שנאהב אחד את השני ונכבד בסופו של דבר את רוב אחינו. אז תבואו, זה יוצא בי"ב באדר, אמרתי את זה נכון, אני מקווה, ביגאל אלון. תבואו בהצלחה. שלום לכולכם, השמיניסטים של ישיבה תיכונית צפת מאוד השקיעו בהכתרה, אז לא תבואו לראות, בואו לראות. בי"ב אדר, בבית יגאל אלון, כולכם מוזמנים להכתרה. לכולם בישיבה התיכונית בצפת, אני רוצה לאחל לכם חג פורים שמח, תהנו, תבלו, תחגגו, והכי חשוב, המון הצלחה בהכתרה. אז בשורות טובות ורק אהבה, ובהצלחה. האחים היקרים שלי מהישיבה התיכונית בצפת, בי"ב באדר ב' נפגשים בבית יגאל אלון להכתרה של השנה. אוהב את כולכם, תהנו, תשמחו, תחייכו אל הבריות והם יחייכו אליכם בחזרה. מתי? י"ב אדר ב'. בי"ב באדר. בי"ב באדר ב'. בי"ב באדר ב'. בי"ב באדר ב'. בי"ב באדר. בי"ב אדר. איפה? ביגאל אלון. בבית יגאל אלון. בבית יגאל אלון. ביגאל אלון. בבית יגאל אלון. בבית יגאל אלון. בבית יגאל אלון. בית יגאל אלון. בית יגאל אלון. מי מגיע? כולם! דיר באלק אתם מבריזים.